פאבל. פאבל, שלום, בוקר טוב, מה שלומך? מומחה לאינטרנט בבית הספר לתקשורת המכללה האקדמית בנתניה, ואנחנו רוצים לדבר איתך על הפריצה שדווחה בכלי התקשורת שהייתה ככל הנראה למשרד הביטחון. מה אתה מבין את מה שקרה שם? אני יכול להניח שבאופן טבעי דיות מן הסוג הזה מסקרינות אותך מאוד. כן, לחלוטין. לפחות לפי הידיעות, מה שניתן להבין שזה היה פריצה או ניסיון פריצה למחשבי המנהל האזרחי. אבל המקרה הזה הוא כמובן לא מקרה ראשון, אבל הוא מצטרף לאחרים שהיו בעבר שהם מסוכנים, ואני חושב שאפשר לקחת להם לקח בשורה התחתונה. והלקח הוא ש... כמה שלא נשתמש כגופים, כחברות, כעסקים, בתוכנות הכי משוכללות ובאנטיווירוסים הכי מעודכנים ובנהלים הכי מחמירים, בסופו של דבר, מאחורי כל הדברים הללו יש משתמשים. יש אנשים, יש משתמשים אינטרנט, יש אנשים ששולחים אליהם אימייל עם קובץ מסוים והם יתפתו ויפתחו אותו. יש אנשים שהם ייצרו איתם קשר בדרכים מקוונות, אנשים שהם לא מכירים ויצליחו לרכוש את אמונם ולהעביר להם אפילו מספר טלפון או כתובת אימייל. זה אחד מהלקחים המרכזיים שאנחנו צריכים לקחת מאירוע כזה, ואחת מהרעות החולות שקיימות באמת בעידן הזה, בעידן הקיברנטי העמום. כי בעולם הפיזי אנחנו פחות או יותר מכירים, א', אנחנו מכירים אחד את השני כי אנחנו רואים, ב', אנחנו מכירים את העולם הזה כי זה עולם שקיים באמת עשרות מאות אלפי שנים, ואנחנו יודעים איך להתנהל בו. אבל בעולם הזה שעכשיו הוא מתחיל להיווצר, ועכשיו הכללי התנהגות ואפילו ההגדרות מתחילות להיווצר, אנחנו עוד מכך יודעים איך להתנהג. גם כי התהליך הזה, גם כי העולם הזה מתחיל להיווצר עכשיו, העולם הקיברנטי, וגם כי זה עולם עמום, עולם שבו אתה לא רואה את הצד השני ששלח לך את המייל, אתה לא יודע את הכוונות שלו. הטענה היא שמה שהיה באירוע הזה, זה ששלחו אימיילים בצורה מאוד ממוקדת ככל הנראה, למספר גורמים, לפחות לפי הפרסומים במנהל האזרחי, עם קבצים, ככל הנראה נגועים, שאמורים היו להכיל דוחות של השבק, ששוב, לפי הפרסומים הם דוחות גלויים לחלוטין שפורסמו באתר אינטרנט שלו. וזה עובד עלינו, כלומר זה מכשיל ומפיל אותנו, החוליה החלשה, כיוון שאנחנו מתפתים. אני רק רוצה להבין מה קרה שם. אם אני מבין נכון, הם התחזו מאחורי זהות מזויפת של אימייל. קודם כל מדובר כאן לא בפריצה רק טכנולוגית, אלא גם כן עשו עבודת מודיעין מסוימת, זאת אומרת, הם זיהו את האנשים הרלוונטיים שמתקשרים לתוכן, זיהו תוכן רלוונטי, ואז מה שהם עשו, דבר שהוא לא כל כך מסובך בינינו, אני פעם עשיתי את זה, אפשר לעשות את זה ברמה הטכנית, זה לשלוח מייל ואתה תקבל את זה כאילו קיבלת את זה ממישהו אחר שאתה מכיר. לחלוטין. שזה לא כזה מורכב לעשות את זה. לילדים שלי לפני שנה הורידו אפליקציה להשתעשו ולשלוח אימיילים מוספים כאלה אחד לשני. יש את זה גם באפליקציה? כן. לא ידעתי, אוקיי. בממשק של גוגל, בממשק של האימייל עצמו, יש איזושהי אפשרות לשחק איתו ולרשום שם, לעשות איזה תהליך ולשלוח מיילים כשהשולח הוא מישהו אחר בכלל ולא אתה. זה מה שהיה פה. המייל הגיע לכאורה מהשבח, הכיל מידע, הכיל איזשהו דוח. עכשיו, בדיוק על זה עובדים. על המקום הזה של... זה נורא מסקרן אותנו, נורא מגרה אותנו לפתוח ולראות מה יש שם. אבל צריך מאוד, וצריך לקחת באמת כלקח, צריך להפעיל את ההיגיון הפשוט.
מה הסיכוי שאנחנו נקבל אימייל מהשבק? על אחת כמה וכמה אימייל שהסיומת שלו זה בג'ימייל, שזה בדיוק מה שרדיע. ואם קיבלנו דבר כזה, אז שווה להפעיל קצת את ההיגיון, ולא בהכרח ללכת ולפתוח את זה. לפני שנה היו מספר אירועים שכאלה, גם כן, שמיילים שהגיעו מג'ימייל, הפעם זה היה לכאורה מצהל, שלושה, ארבעה, חמישה מיילים כאלה במהלך מרץ אפריל שנה שעברה, שגם לכל אחד מהם הייתה כותרת מאוד מפוצצת באנגלית ואיזשהו קובץ שצורף אליו על לכאורה סרטון שמדריך את החיילים כיצד לבעלה מחטיפות וכהנה וכהנה. והדברים האלה לפעמים עובדים, ואולי זה נשלח לפעמים נקודתית, לפעמים במסה. מספיק שמספר מאוד מצומצם של אנשים יפתו, יפתחו את זה, המחשבים שלהם יינזקו או יידבקו, וכבר עשינו את העבודה. טוב, אני חושב שהמסקנה היחידה והברורה שלנו זה שאנחנו נמצאים בעולם טכנולוגי שיש בו הרבה מאוד עיתונות, אין חסימה הרמטית בשום פנים ואופן, ומי שלא זהיר בסוף ישלם, וגם מי שזהיר יכול ליפול למלכודת, אין מה לעשות. צריך לפתוח את העיניים ולהתנהג בעולם הזה במשנה זהירות, הואיל ואתה לא רואה את האדם שלי ממך ואתה לא יכול לצאת על כלכנו. כן, אין ספק. אני כמובן שואל את עצמי, מתי המציאו את התוכנה הזאת או את הדבר הזה שהוא באופן ודאי מוחלט יודע לחסום כל ניסיון הזדוני להשתלט על המחשב שלך או לשאוב ממנו מידע? נכון לעכשיו גם אלה שקיימים לא מותקנים אונליין כל הזמן. נכון, ולכן, כי בסופו של דבר תמיד עומד משתמש האינטרנט בשורה התחתונה בחזית בין המידע, בין המחשב לבין העולם הפיזי. ואנחנו רואים השכם והערב שיחסית קל אולי לעבוד עלינו. לתוכנה אין סנטימנטים, לתוכנה אין לה דברים שמעניינים או מסקרנים אותה לפתוח קובץ כזה או אחר. וקל לעבוד עלינו, לרכוש את אמוננו ולהציג לפעמים מידע שרוצים. וזה לא בהכרח כמו שהיטב הגדרת, הדבר הזה זה לא התקפה, זה פשוט חונה. טוב, אני מודה לך על השיחה הזאת, טל פאבל, מומחה לאינטרנט מבית הספר לתקשורת במכללה האקדמית בנתניה, תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה, בוקר טוב. עכשיו אנחנו רוצים לפנות לכתבנו יאיר זוהר. יאיר זוהר איתנו על הקו, שלום, בוקר טוב יאיר. שלום,